אז שוב שלום וברוכות וברוכים הבאים לעיניים על עזה. היום מתקיים המפגש הראשון שלנו מאז כניסתה של הפסקת האש לתוקף, מאז שישראלים ופלסטינים שבו מהשבי, וחגיגות השמחה התערבבו בכאב על חיים שקופדו לשווא. הפסקת האש השברירית והתקווה לשקט מתמשך, ויותר מכך, לאפשרות לבניית עתיד בר קיימא לכולנו כאן בין הירדן לים, מלוות בדאגה ובחשש. ברור לנו שבהווה הלא יציב הזה עלינו לשמור את עינינו על עזה, לשאת עדות להרס ולהשמדה שחוללנו שם. לא רק משום שכל זה טרם שייך לעבר, אלא משום שבלי הכרה בזוועה לא נוכל לפנות לעבר עתיד אחר. לא יכולנו לחשוב על אורח מתאים יותר למפגש הראשון שלאחר הפסקת האש מניר חסון, עיתונאי הארץ, זוכה פרס סוקולוב לשנת 2025, שמסקר את מלחמת ההשמדה בעזה ואת ההרס, הרעב והמוות שזרעה ישראל שם מאז יולי 24. ניר הוא מן הקולות הבודדים בעיתונות הישראלית המודפסת, המביא בפני הקהל הישראלי תמונה מדויקת של היקף וטבע האלימות הבלתי מבוקרת שישראל הפעילה בעזה. בתחילת אוקטובר, ממש לפני שבועיים, פרסם ניר בהארץ מאמר שבו תיאר את טבח השביעי באוקטובר והתגובה הישראלית לו כשני האסונות הגדולים ביותר שפקדו את החברה הישראלית. במאמר הוא מתאר בהרחבה את הטראומה שחולל כל אחד מהם, מתוך הבנה עמוקה שלא ניתן להתגבר על האחת מבלי להכיר בשנייה, שהכרת הסבל הפלסטיני ושיקום עזה הם תנאי לשיקומה של ישראל. לכן דווקא עתה, עם תחילתה של הפסקת אש לא יציבה ועתיד לא ברור, נדמה מתאים במיוחד לשמוע מניר על תמונת המצב ההומניטרית בעזה, לא רק כדי לדעת מה מתחולל שם כעת, אלא כדי להבין את ממדי ההרס, את היקף האובדן ואת האחריות שלנו כלפי מי שנותרו תחתיו. המבט הזה, המוכן לראות, להקשיב ולתעד, הוא גם המבט שממנו תוכל לצמוח, מחשבה אחרת על עתיד משותף. הוא מאפשר לנו לאתגר את הנרטיב של איבה נצחית, את הרעיון שאנו נידונים לחיים של אלימות ועוינות, ולשאול כיצד ניתן בכל זאת לדמיין וליצור כאן מציאות אחרת, שוות ערך וחיים, לכולנו. תודה רבה לך ניר שהסכמת להתארח בעיניים על עזה היום. אנחנו נשמע אותך במשך 8 דקות ואתן מוזמנות כרגיל לכתוב את השאלות בצ'אט. היי, תודה ליאור. תודה על ההזמנה. זה פרויקט מדהים, לא ידעתי עליו, אבל שמעתי על זה, אבל לא ידעתי את הפרטים, וזה ממש כל הכבוד לכן שאתם מרימות את זה. טוב, אז הזכרת חוסר יציבות, אני חושב שההגדרה מאוד נכונה. אי אפשר שלא היה לנשום לרווחה בערב חג, כן, עם החזרת החטופים ועם השקט, וכמי שעוקב אחרי מה שקורה בעזה, זה בהחלט הרגיש, לרגע זה הרגיש אחרת. דיברתי עם עובדת של האום, שעמדה במחסום, עוד יום קודם, ביום שבת, שעמדה במחסום כרם שלום, והיא אומרת לי, אני רואה מסעית של קיווי, אני רואה מסעית של בננות, אתה לא מאמין, אני רואה פה מסעית של בננות עכשיו. וגז בישול, נכנס גז בישול לראשונה מאז מרץ. אז באמת, וכמובן, החזרת החטופים, באמת היה איזה רגע של לנשום לרווחה, אבל זה מרגיש פרק זמן מאוד מפחיד, מאוד לא יציב. התחושה היא שההסכם הזה שטראמפ נתפר בתפרים מאוד מאוד גסים, שמענו את הנאום, שומעים, כאילו, אנחנו מבינים שאין פה ירידה לפרטים, שאין פה התמודדות עם השאלות הקשות, שזה משהו שהוא כאילו, הוא הפעיל איזה מכבש לחצים על שני הצדדים, אילץ אותם לחתום, ועכשיו הוא ברח לוושינגטון, ולא נראה שזה מעניין אותו יותר, וזה מאוד מדאיג, כי לא ברור מה הולך לקרות. אני כתבתי הבוקר בטוויטר, הולך ומסתמן שגם אכלנו את הדגים, משכנו מלחמה עקובה מדם במשך 2 והפכנו מצורעים בעולם, גם חטפנו מכות, הרגו לנו 2,000 בני אדם, בהם יותר מ-40 חטופים, והרגנו 70,000, וגם גורשנו מהעיר, כי חמאס חזר לשלוט ברצועה. וזו התחושה שלי היום, זאת אומרת, התחושה היא שישראל לא השיגה את המטרות שלה, חמאס חזר לשלוט ברצועה, רואים את הסרטונים מהימים האחרונים, של הוצאות להורג, וכוחות הביטחון של חמאס שחוזרים, ואז לא ברור איך יעבוד בדיוק השלב הזה של כניסת כוחות טורקיים, או כוחות מצריים, או לא ברור איך הם ייכנסו,
ואם חמאס יתנגד, האם הם באמת יילחמו בחמאס, איך ישראל תאפשר להם לעבוד, משהו מאוד מעורפל ומאוד מדאיג. אני לא חושב שאנחנו בסכנה מיידית להתחדשות האש, נראה לי שמבחינה הזאת טראמפ והוועידה בשארם די סינדלו את ישראל, אבל זה לא אומר שזה לא יכול לקרות יותר מאוחר, וזה לא אומר שישראל לא יכולה לנקוט בצעדים כמו שהיא נקטה בשנה שעברה, בתחילת השנה הזאת, למען האמת, עם הטלת המצור והערבה וכל הפרקטיקות האלה. ראינו קצת מזה אתמול שישראל סגרה את מחסום רפיח בגלל הסיפור הזה של הגופות. הסיפור של הגופות בניגוד לנרטיב המקובל בישראל על זה שחמאס עושה תרגילים ומנסה להעלים, ואני חושב שיש פה מצוקה אמיתית למצוא את האנשים. תפתחו צילומי לוויין, תראו מה קורה בעזה, אני מניח שאם אתם מעורים אתם יודעים מה קורה. זה לא מקום שקל למצוא בו אנשים שנקברו לפני שנתיים, האנשים שקברו אותם נעלמו, הגיאוגרפיה של המקום הזה השתנתה, זה באמת אתגר, יש פה באמת בעיה, וזה מאוד מדאיג, כי ככל שיעבור, זאת אומרת, אני מאוד חושש שבסוף כן יישאר עם נהדרים שלא נדע מה עלה בגורלם, וזה יהיה נורא. זה יהיה נורא גם כמובן למשפחות שלהם, אני בקשר עם כמה וכמה משפחות, וזה כאב בלתי נסבל, החוסר ודאות הזו, אבל זה גם יהיה נורא מבחינת היכולת לשמור את היציבות בעזה. אז אני אגיד, אוקיי, עכשיו אני אגיד משהו על המצב כרגע. המצב כרגע, אני תמיד נוהג להגיד שהיו 4 מכות שהנחתנו על עזה. הרג, שאנחנו יודעים את המספרים, זה 70,000 וכנראה הרבה יותר, אם מחשבים גם את הנהדרים וגם את התמותה העודפת. הרס, ואנחנו רואים את המספרים, 78% הרס, עם כמויות ערים שממש שותחו עד לקרקע. עקירה, שזה 90% מהאוכלוסייה, עקרה מהבתים שלה כמה וכמה פעמים, איבדה את כל רכושה וכו', ורעב. אז מתוך 4 המכות האלו, הרעב הוא במצב הכי טוב. זאת אומרת, מאז יולי ישראל פתחה, אפשרה להכנסת יותר מזון, ראינו את המחירים יורדים כבר בסוף אוגוסט, ושיעורי הרעב, התמותה מרעב, החלה להיחלש כבר משהו כמו 3 שבועות מעכשיו. אנשים עדיין ימותו מרעב, רק בשבוע שעבר פרסמתי את הסיפור של ילדה שמתה מרעב, אנשים עדיין ימותו, כי תת תזונה זה לא דבר, תת תזונה קיצונית זה לא דבר שנפטרים ממנו כל כך מהר, וזה לא שאתה שופך על אנשים אוכל וזה פותר את הבעיה, אבל אני מניח שאם לא יהיה מצור נוסף, הבעיה הזאת היא יחסית פתירה. 3 הבעיות האחרות, או 3 המכות האחרות, יוסיפו ללוות את עזה ותושבי עזה עוד שנים, עשורים קדימה. יש כמה תוכניות שמתחילים לדבר על שיקום, רק לתת סדרי גודל. תגידו לי רק אם אני חורג מהזמן, ליאור, יש לי עוד איזה דקה? עוד דקה, ואז כדאי שנעבור לדיון. גודל, בתחילת שנה שעברה דובר על תוכניות, על שיקום שיערך משהו כמו 20 שנה, ויעלה 53 מיליארד דולר. זה משהו כמו שליש תקציב המדינה של מדינת ישראל. וזה היה בתחילת שנה שעברה, זאת אומרת, זה היה לפני מרכבות גדעון א', מרכבות גדעון ב', לפני ההרס המוחלט של רפיח, לפני ההרס של המגדלים בעזה, זאת אומרת, מאז הסכום הזה גדל בטח בעשרות אחוזים, אם לא יותר. יש גם את התוכנית המצרית שהם הציגו בתחילת השנה, שגם דיברה על אותם סדרי גודל. הבעיות, אני אגיד רק על 2 בעיות ענקיות שכל מי שמשקם את עזה צריך להתייחס אליהן. הבעיה הראשונה זה מה עושים עם הפסולת בניין. דוח שיצא בשבוע שעבר מדבר על 61 מיליון טון של פסולת בניין. רק לתת קנה מידה, עשיתי הבוקר את החישובים, זה 167 קילו של פסולת בניין על כל מטר רבוע ברצועה, ממחסום ארז ועד מעבר רפיח, מהים ועד לגדר. הפסולת הזאת מזוהמת בשרידים יש שם בשרידים של בני אדם, יש שם כימיקלים, מתכות כבדות, אסבסט, יש שם המון נפלים,
לפנות את הדבר הזה, לטפל בו, למחזר אותו, זה אתגר הנדסי מטורף. והדבר השני זה איפה אנשים יגורו בינתיים. כי ברור שהתקופת ביניים הזאת, עד הבנייה של עזה, תימשך שנים, אז יש כמה רעיונות, המצרים הציעו להקים איזה מין 7 מתחמים, 7 ערי מקלט כאלו חדשות, בתחומי הרצועה, ולשכן שם, אני חושב, 1,000,000 או 1,500,000 בני אדם. יש איזו הצעה מאוד מעניינת שיצאה ממכון ערבה והעמותה הפלסטינית דמור, שמנהלים כבר מחנה עקורים אחד, על איך לפתח מחנות עקורים שהם אוף גריד, כי ברור שהגריד, רשתות החשמל, המים, הביוב, בעזה לא יחזרו לתפקוד בשנים הקרובות, לכן כל המחנות האלה צריכים לקיים את עצמם, הם צריכים לייצר לעצמם את החשמל, לספק לעצמם את המים, לייצר לעצמם, להקים מטבח קהילתי, להקים בית ספר, מין קיבוץ כזה קטן, מין קיבוצים קטנים כאלו, או לא קטנים, די גדולים, של כמה עשרות אלפי בני אדם בכל אחד מהם. אז אלו שני האתגרים הגדולים. אני מייחל היום שבו זה יהיה רציני, שבו באמת תהיה תוכנית, שיהיה ברור מי הכוח הפוליטי, מי הכוח הפיזי, מי הכוח השיטורי בעזה, ואז אפשר יהיה לדבר על היום שאחרי. רק מילה אחרונה, בהפסקת אש הקודמת, אני לא יודע כמה מכם עקבו, אבל היה טרנד טיק טוק מדהים בעזה של אנשים שחוזרים לבתים ומנקים אותם, וכזה מצלמים לפני ואחרי, איך הם מנקים את הבית, מפנים את כל ההריסות, מצחצחים, עושים ספונג'ה, שמים כיסא ושולחן באמצע, מוזגים כוס תה ויושבים לשתות תה. וזה היה מרחיב את הלב לראות את הסרטונים האלה. אני שעות בזבזתי בלהריץ כאלו סרטונים, ואיך שהתחילה הפסקת האש, התחלתי לחפש אותם שוב, אז יצאו כמה, אבל נורא מעט. ואני כל הזמן שואל את עצמי, למה אין יותר? אז או בגלל שההרס הוא כזה גדול, או בגלל שהייאוש הוא כזה גדול, אלו אחת משתי האפשרויות ללמה הסרטונים האלו לא חזרו, אולי הם יחזרו. זהו, זה האינטרו שלי, אני פתוח לשאלות. תודה רבה ניר על הקורדינטות החשובות האלה שבאמת נותנות לנו דרך למקם את עצמנו ביחס לסוגיות הקריטיות והבעיות. יש כבר די הרבה שאלות. השאלה הראשונה של אסנת, מה יכול לאפשר אספקה הומניטרית סדירה ושיקום של מערכת הרפואה, יצירת מחסות וכן הלאה? התשובה הנכונה זה מה שהארגונים אומרים, הארגונים והאו"ם אומרים כבר מתחילת המלחמה, זה שני דברים. אחד זה לפתוח כמה שיותר צירים בכמה שיותר שערים וכמה שיותר זמן, זאת אומרת, לא שכרם שלום יפעל 3 שעות ביום ויסגר ואז נוסעים בציר אחד, והציר הזה כולם יודעים שהמשאיות באות משם ואז זה נורא מועד לפורענות ומועד לביזה וככה, אלא לפתוח גם את כרם שלום וגם את כיסופים וגם את זיקים וגם את 96, אני לא יודע, כל המעברים, ולאפשר לארגונים להחליט מאיפה הם רוצים להכניס איזה סיוע, וכל הנושא של הסדר האזרחי, שזה סיפור נורא בעייתי, כי כרגע מי שמשליט בחזרה חוק וסדר זה עוד פעם חמאס, מה שכמובן לא מוצא חן בעיני ישראל, והנושא הזה של להחזיר את הסדר החברתי, להחזיר את איזשהו שלטון, הוא סופר קריטי בשביל ההזרמה השוטפת של עניינים של סיוע הומניטרי. רק להגיד, אתמול יצאה הודעה של אוצ'ה של האו"ם, על שיפור די מרשים, ממש ב3 ימים האלו האחרונים, ארגון הבריאות העולמי הצליח להכניס, אם זכור נכון, 8 משאיות מלאות בציוד לבתי החולים, הצליחו להגיע לבית החולים האירופאי, בית החולים האירופאי ננטש לפני כמה חודשים בעקבות התקפה של צה"ל, והיו שם מלא תרופות ומלא ציוד, הצליחו לפנות את כל הציוד והתרופות בבית החולים האירופאי, להעביר את זה לנאסר, אז גם שם יש איזשהו שיפור, אז כבר יש איזשהו שיפור, אבל כדי להבטיח את זה צריך באמת לייצר איזושהי מערכת, זה בדיוק מה שחסר, זה תמיד התשובה לכל השאלות שנוגע לעזה, צריך לייצר שלטון חלופי, שישראל יכולה לעבוד מולו. ברגע שזה יקרה, הכל השאר יהיה הרבה יותר קל לפתרון. יש כאן שאלה של ליאת סבין בנוגע באמת לפעולה של חמאס כרגע. האם נשקפת סכנה מסוימת? מה מידת הנקמה או באיזה סוג של אמצעים הם משתמשים להשליט סדר, וכמה פגיעים העזתים
לתפיסת תראו, הכוח אני המחודשת? רוצה להיות זהיר, אני לא מומחה לחמאס, ואני לא מומחה לפוליטיקה פלסטינית. מה שאני עושה בשנה האחרונה זה להסתכל על האוכלוסייה הפלסטינית בעזה. אז ז'קי חורי ואחרים בארץ הם מומחים הרבה יותר גדולים ממני לנושאים האלו. ממה שאני רואה בימים האחרונים, חמאס חזר לשטח, רואים את זה עם אנשים עם קלצ'ניקוב שמסתובבים בשטח, זה לא המונים, אני לא חושב, זה לא כמו שראינו בהפסקת אש הקודמת, שראינו מסדרים צבאיים, אבל כן יש נוכחות שלהם בשטח, והיו כמה וכמה תקריות של הוצאות להורג, הכי ברוטליות שאפשר להעלות על הדעת, באמצע הרחוב עם המון שמקיף אותם. אתמול יצאה רשימה של אחת המשפחות החמולות שכאילו יצאה נגד חמאס, ונהרגו, לפי הרשימה עכשיו משהו כמו 20 אנשים מהחמולה כבר נרצחו, אז כן נראה שחמאס משליט את הכוח שלו בחזרה בצורה מאוד ברוטלית, מה שמעמיד בסימן שאלה את המשך היישום של ההסכם, כן? כאילו, אם צה"ל עם 5 אוגדות לא הצליח לאלץ אותו להתפרק ולסגת, אז חיילים טורקיים יעשו את זה, והם באמת ימסרו את הנשק שלהם, ואני לא יודע, משהו פה מאוד מוזר, נחזיק אצבעות שזה בכל זאת יקרה איכשהו. יש כאן כמה שאלות בנוגע לחברה הישראלית. מה התפקיד, איך אתה רואה את התפקיד של המחאה כרגע, ובמה צריכים מתנגדי המלחמה להתמקד? בסיוע מוניטרי, במאמצים לשיקום, בתמיכה ביישום ההסכם? שאלה ממש טובה. אני חושב שקודם כל המאבק צריך להימשך. המאבק צריך להימשך נגד הממשלה, המאבק צריך להימשך בפתיחת עיניהם של הישראלים, זאת אומרת, לא להגיד, אוקיי, נגמרה המלחמה, אז אפשר להמשיך הלאה, אלא להפך, אני חושב שחשוב נורא לדבר על מה שקרה בעזה ולהנכיח, ואני מאוד מאוד מקווה שבקרוב גם ייכנסו עיתונאים זרים לעזה, ואז יהיה לנו גם יותר קל להעלות את הטענה, כן, כי תמיד התשובה היא, אנחנו לא מאמינים לשום דבר שמגיע משם. אז אני חושב שהמאבק על התודעה הישראלית, ועל ההכרה של מה שקרה שם, הוא יהיה מאבק ארוך שנים. כאילו מישהו אמר בשבוע שעבר, ובצדק בטורקיה זה כבר 100 שנה, והם עדיין לא מכירים במה שהם עשו, כן? יותר מ100 שנה. אני חושב שבישראל זה יהיה משהו דומה, זאת אומרת, ההכחשה תימשך עוד הרבה מאוד זמן, וצריך לנהל זאת אומרת, צריך, אני חושב, שיהיה מחנה בישראל, שהוא יהיה ברור ומובהק, שאומר, אנחנו עשינו את הדברים האלו, ואנחנו צריכים להישיר מבט אל דמותנו שמשתקפת מהמראה. וכמובן, להתעקש על החלפת הממשלה ועל קיום ההסכם, ועל האבסורד או הטירוף שבדיבור הזה של לחזור ללחימה, כן? ובתחת הטענה של מה שלא עשיתם שנתיים, כבר לא ניתן לעשות. זה לא משהו שלא יקרה שום דבר נוסף, לא יקרה שום דבר טוב אם צה"ל יחזור ללחימה. וכמובן כל העניין, אני מניח שמתישהו יתחיל הוויכוח על הנסיגה, כרגע צה"ל שולט ביותר מ-50% מהשטח, על הנסיגה לאיזשהו פרימטר הרבה יותר צמוד לגדר, על מתן איזשהו מרחב מחיה לפלסטינים שם, וסיוע הומניטרי. אולי הדברים הכי מרגשים שקורים היום, הייתה את הכתבה של אילו גלזר במוסף בשבוע שעבר, על השיתוף פעולה ישראלי-פלסטיני שהקים מחנה יתומים בעזה, שיתופי פעולה כאלו ותרומות וסיוע של ישראלים, חשובים גם קודם כל כמובן כדי לשקם את עזה, גם כדי לשקם את החברה הישראלית ולהראות סולידריות. והדברים, אני רואה מתגובות שאני מקבל, שזה מוציא את האנשים מדעתם. העובדה שישראלים רוצים לסייע לעזתים, זה שובר סטיגמות, זה באמת מוציא ימנים וביביסטים וכהניסטים מדעתם, וזה דבר מצוין, אז אני ממש בעד. אז כן, זהו, נראה לי. זאת אומרת, להנכיח את השיח על הפשעי מלחמה והפשעים נגד האנושות שעשינו, לפעול פוליטית לאי השחת המלחמה ולהחלפת הממשלה,
ולפעול בשיתוף פעולה פלסטיני-ישראלי למען שיקום עזה. נראה לי 3 מטרות ראויות מאוד. אז בהקשר באמת של המטרה האחרונה ולקראת סיום, יש פה כמה שאלות, אולי אתה יכול להשיב לנו בקצרה. שאלה אחת שנוגעת באמת למימון של השיקום, ומי למעשה גם יאפשר לעזתים להתקיים בהנחה שהם לא יוכלו להתפרנס בעתיד הנראה לעין, או שמרביתם לפחות. ושאלה נוספת מענת גרינשטיין, שגם הרצתה כאן בעיניים על אנשים עם מוגבלויות בעזה, והיא שואלת אם יש חשיבה על הנגשה בהינתן שיש נוספו כ-50,000 אנשים עם מוגבלויות במהלך המלחמה. אז אולי אלו יהיו שתי השאלות האחרונות שלנו. גם נוספו 50,000 וגם המרחב האורבני, כאילו הסביבה בעזה הפכה להיות הדבר הכי לא מונגש שאפשר לעלות על הדעת, כן? אי אפשר עם כיסא גלגלים, אפשר לעבור מטר בעזה. אז לגבי המימון, שוב, זה עוד אחד מהסעיפים הלא ברורים של ההסכם. אז כאילו המפרציות אמרו, וסעודיה אמרה, וכל מיני גורמים באיחוד האירופאי הבטיח איזה סכום, אבל כרגע זה סכומים מזעריים ביחס לצרכים, ובעיקר לא ברור איך זה יזרום, זאת אומרת, לאן זה יזרום, מי ינהל את זה, מי הממשלה, הרשות הפלסטינית, הרשות הפלסטינית אין דריסת רגל, מי הממשלה שתנהל את הכספים האלו? שום דבר מזה לא ברור. כרגע, לפי מה שאני רואה, 2 גורמים מנהלים את הסיפור. אחד זה הגופים המוניציפליים בעזה, זאת אומרת, עיריית עזה, עיריית דיר אל-בלח, כאלו ארגונים שמפנים את הפסולת, פותחים כבישים, דברים כאלו, והארגונים הבינלאומיים והאו"ם שעושים את העבודה שלהם, אבל זה לא משהו שיכול לעבוד לטווח ארוך, וזה לא משהו שיכול לשנות מהותית את המצב בעזה. אז באמת שאלה מצוינת, אין תשובות, שוב, גם לזה אין תשובות, גם לכל נושא הכלכלה אין תשובות. זאת אומרת, קחו את הדבר הכי פשוט, כסף. הרי ישראל לא מכניסה כסף לרצועה מאז תחילת המלחמה. כל השטרות פיזית התפוררו, פשוט הם לא קיימים, הם פשוט התפוררו לאבק, כי כמה פעמים אפשר להשתמש באותו שטר של 100 או 20 שקלים, ואין כסף, אין דרך לשלם ברצועה. כל הכלכלה תקועה בגלל הדבר הזה. כמובן שאין אבטלה, וכל אמצעי הייצור חוסלו, והחקלאות חוסלה, והדייג חוסל, וכל זה, כל תחום כזה יצטרך שיקום בפני עצמו. שוב, יכול להיות שיש למישהו תשובות, יכול להיות שיש איזושהי תוכנית מגירה שאני לא מכיר, ניסיתי ללמוד על זה קצת בימים האחרונים, לראות אם יש איזשהם פרטים, אני מודה שלא מצאתי, אבל אני לא יודע, לא הסתכלתי לעומק במה קרה בשארם, אולי שם היו תשובות, לי אין תשובות לגבי השאלות האלו. תזכיר לי, לגבי השאלה של ההנגשה, אני גם, שוב, אני לא מכיר, אני לא ראיתי איזשהן התייחסויות רציניות לשאלה, זה הרבה יותר מהנגשה, זה כל הנושא של השיקום הפיזי, פרוטזות, כיסאות גלגלים, קביים, הכל, כאילו, כל הצרכים האלו כרגע לא מסופקים, או מסופקים ברמה מאוד מאוד נמוכה, ואני רוצה להוסיף לזה עוד משהו, כל הנושא של הריסוק החברתי, זאת אומרת, המבנה החברתי-משפחתי בעזה, שרוסק תחת העקירה ותחת ההרג והכל, הערכות מדברות על זה ש40% מהמשפחות בעזה מגדלות ילדים שהם לא שלהם. זאת אומרת, שהמבנה החברתי בעצם רוסק, ותוסיפו לזה כמובן את הטראומה ואת האבל, כן? אין אחד בעזה שלא סובל מפוסט-טראומה, זה פשוט לא הגיוני, כי הם כולם נחשפו או לאבל של אדם קרוב, או לטראומה אישית, וקרוב לוודאי לשניהם ביחד. אז תצרפו את כל זה, זה משקולת ענקית על החברה העזתית, ועל השיקום ועל היחסים בינינו לבין העזתים, כן? אני לא רואה איך הדבר הזה לא יכול להשפיע על העתיד שלנו. זהו, בנימה פסימית קצת, אבל לפחות אפשר לראות איזה אור בקצה המנהרה, אפשר לחשוב על איזשהו תסריט. זאת אומרת, אם היינו נפגשים פה לפני שבועיים, לא הייתי מצליח לעלות בדעתי תסריט שבו העסק נגמר, החטופים חוזרים, ההרג, אם לא יסתיים לגמרי, לפחות נחלש, וכבר מתחילים לדבר על שיקום. אז בוא נגיד שהתקדמנו מלפני שבועיים, כבר אנחנו מדברים קצת אחרת, המוזיקה קצת שונה,
עדיין אין לנו את הפרטים ומה הולך לקרות, והרבה מאוד דברים מאיימים עדיין ניצבים לפתחנו, אבל אפשר לפחות להתחיל לדבר על היום שאחרי. תודה, תודה רבה ניר, באמת גם על תודה לכם, האופטימיות וכל הזהירה, הכבוד על היוזמה. באמת טוב לדעת שהפרק המזעזע הזה לפחות יסתיים, וגם על ההצבה של ריבוי השאלות, גם לעמוד מול השאלות ולהבין עד כמה הן אדירות ולא פתורות, זה גם התחלה חשובה. יש פה המון שאלות נוספות חשובות בצ'אט שלא הספקנו להגיע אליהן, ובעיקר המון תודות על העבודה החשובה שלך, שכולנו מצטרפות אל התודות האלה, באמת עבודה יוצאת דופן וכל כך קריטית וכל כך חיונית עבור כולנו, עבור החברה הישראלית. מחר אנחנו ניפגש פה עם עורכת דין סאוסן זאהר שתדבר איתנו על השתיקה בקמפוסים בפתח השנה האקדמית, מדוע לא מדברים על ג'נוסייד בקמפוסים, ואנחנו נשנה את הפורמט של עיניים, ניפגש כרגע בתקווה שאכן הפסקת האש תימשך ואנחנו נוכל להביט בצורה אחרת. ניפגש פעמיים בשבוע, מתוכנן לנו מפגש בתחילת השבוע ובסופו עם פוקוסים משתנים, נוציא על זה הודעה מסודרת בהמשך. תודה רבה לכולכם שהגעתם, שוב תודה רבה ניר, ולהתראות מחר. תודה רבה. תודה רבה, ניר. ביי, להתראות, תודה.